אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינים ומאזינות יקרים. מה המצב? אני מקווה מאוד שהכל 10, ושאתם מרגישים חבל על הזמן. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 20. והיום בפרק, גיל ואני נדבר על איך זה לגור בקטלוניה, אזור אוטונומי בספרד, שבו מדברים בשתי שפות, גם קטלנית וגם ספרדית. Traveling with small children under the age of 5. We do offer family boarding that takes place after the A's, but before the B's, however, if you are in possession of an A boarding. את גיל פוזנר הכרתי לפני קרוב ל10 שנים. אני בדיוק עברתי לגור בברצלונה, והתחלתי לעבוד בביטחון של אל על, שנמצא בשדה התעופה. באותו הזמן, גיל כבר עבד שם בתפקיד בכיר. זאת אומרת, בתפקיד עם הרבה אחריות. ככה שאפשר לומר שבמידה מסוימת הוא היה אחד הבוסים שלי בעבודה. אבל מהר מאוד התחברנו. כי גיל הוא אחד כזה שמתחבר לכולם. בנוסף, העובדה ששנינו גרנו אז באותו אזור בברצלונה, גרמה לנו להיפגש הרבה, גם מחוץ לשעות העבודה. כמה שנים מאוחר יותר, גיל סיים לעבוד באל על, והלך לנהל מסעדת ברנץ' ישראלית במרכז ברצלונה. אני המשכתי באל על עוד קצת, ואחר כך הלכתי לעבודה אחרת. אבל למרות ששנינו הלכנו לכיוונים שונים, עדיין המשכנו לשמור על קשר טוב, והיינו נפגשים לעתים קרובות. זאת אומרת, די הרבה. אבל אז התרחקנו קצת יותר. אשתי ואני עברנו בסוף תקופת הקורונה לגור בכפר, וגיל עבר עם בת הזוג שלו לגור בעיר שנקראת הוספיטלט דה לוברגט, שזו עיר שצמודה לברצלונה, מדרום. קצת כמו העיר בת ים שנמצאת ליד תל אביב. מאז כבר קצת יותר קשה לנו להיפגש, ולמרות שהמרחק הוא רק שעה או שעה וחצי בתחבורה ציבורית, החיים עושים את שלהם, ושנינו תמיד מאוד עסוקים. ואז, יום אחד, עלה לי איזה רעיון. אולי אני אזמין את גיל להתארח אצלי כאן בפודקאסט, ואז נוכל שנינו לדבר קצת יותר, ובכל מפגש כזה נדבר על נושא אחר, כמו ששני חברים טובים מדברים. ממש כמו במציאות, רק בקצב קצת יותר איטי. כי אנחנו יודעים
שאתם נמצאים כאן ממש לידינו, ומקשיבים לנו בצד השני של האוזניות. אז תגבירו את הווליום, ותזמינו לכם איזה בירה או כוס של קאבה, ובואו לשבת איתנו כאן בטרסה בברצלונה, ממש מול הסגרדה פמיליה. Quan ves el món s'aturar amb la teva mirada pura, cada dia, cada nit penses en mi, jo en tu és així, i tot és màgia quan estàs, un somriure que em fa volar, tu i jo junts és real, amb tu no hi ha final. Saps que m'encantes, el meu cor es desborda quan et tinc al meu costat, tot és més gran, tot és veritat. Saps que היי גיל, מה העניינים? בוא שב, שמרתי לך מקום. מה אתה רוצה להזמין? בירה? על הכיפק. אז בוא בינתיים, עד שיגישו את הבירה שלך, תספר למאזינים קצת עליך ונתחיל להקליט. אז אני גיל, אני בן 43, ואני חי בברצלונה כבר 15 שנה האחרונות, כמעט. אני מתעסק במסעדנות ובעיצוב. מה זה אומר מסעדנות? מסעדנות זה תחום ההסעדה, תחום של מסעדות ואירוח. למשל, עבודה במסעדות, בבתי מלון, מקום שבעצם מציע שירות, אוכל, שתייה ללקוחות. לפני הכל, אני רוצה לשאול אותך, אם אתה זוכר את הרגע שבו החלטת לעבור לברצלונה? כן, אני זוכר. הייתי במהלך הלימודים של התואר הראשון שלי, וביקרתי חברה, ועשתה חילופי סטודנטים, ארסמוס, בברצלונה, וכשביקרתי אותה בברצלונה, אמרתי לעצמי, וואו, זה מקום שאני מוכן לחיות בו. וככה זה קרה בעצם. אז הגעת אליה לביקור, אבל מתי, אתה יודע, יש הבדל בין לבוא לבקר לבין לארוז את החיים שהיו לך ולהתחיל חיים במקום אחר? נכון. תמיד רציתי עוד איזשהו ניסיון לחיות במקום אחר שהוא לא ישראל. ברצלונה מאוד קסמה לי. הרגשתי שזה עדיין האווירה הים תיכונית שאני מכיר מישראל. האוכל טוב, מזג האוויר טוב, יש חוף ים בברצלונה, וזה הספיק לי לבוא ולנסות. איך באמת מנסים? זאת אומרת, ידעת למה אתה מגיע, או שפשוט קנית כרטיס טיסה בכיוון אחד? אני רציתי להגיע וחיפשתי משהו לעשות. זאת אומרת שתהיה לי סיבה להגיע, לא רק כדי לנסות לחיות, אלא גם תוך כדי נרשמתי ללימודי תואר שני בעיצוב, וזה בעצם היה התירוץ שלי או הסיבה להגיע. אמרתי, אני אנסה לראות איך החיים, איך הולך לי, איך אני מסתגל במהלך הלימודים, ואחרי התואר אני אבחן את האפשרות אם להישאר או לחזור לישראל. ידעת את השפה? ידעת ספרדית או קטלנית לפני כן? זו שאלה מצוינת, שהתשובה אליה היא קצת מביישת אותי. מה זה אומר?
בכנות, זה לא היה לי בתודעה שיש עוד מדינה בתוך ספרד שהיא כל כך שונה בתרבות שלה ובשפה שלה. אז אני הגעתי ללימודים, כשאני בעצם, האתגר המרכזי שלי היה הספרדית, אבל מהר מאוד גיליתי שיש עוד שפה, ושחלק מהמרצים מדברים בכלל קטלנית, שזה היה נשמע לי כמו ספרדית הפוכה. איך באמת מסתדרים עם האתגר הזה, שדרך אגב גם אני יצא לי לעמוד בו? אני חושב שאחד הכלים שהמציאות של החיים בישראל לימדה אותי, זה ברגע שאתה לא מבין משהו, אתה תופס את הבן אדם שקרוב אליך, ודואג שהוא יבין בשבילך. וככה עשיתי. התיישבתי ליד פבלו, שהוא היה חבר לכיתה, ממדריד, ובעצם שנינו התמודדנו עם אותה בעיה, כי גם הוא לא ידע קטלנית. עם הספרדית הבינונית שלי, והאנגלית החסרה שלו, ניסינו לתקשר ולהבין ביחד את השיעורים. אז לא מצאת לך מישהו מקומי שיוכל לתרגם ולהסביר לך. אתה מצאת עוד בעצם שותף לבעיה, מישהו שגם כן מתקשה. בדיוק. רוב הכיתה הייתה מורכבת מספרדים או תלמידי חוץ מאמריקה הלטינית. ופבלו היה בינינו חיבור יחסית מהיר, ונוצרה בינינו שותפות גורל מתוך החוסר הבנה בעצם. אז בעצם אתה אומר פה שדווקא מתוך הקושי אתה יכול למצוא מכרים או חברים בעיר זרה. נכון מאוד. וגם פבלו לצורך העניין לא הכיר הרבה אנשים בברצלונה, וביחד בעצם, מתוך אותו קושי, התחברנו וגילינו את העיר ביחד. מה היה החלק הכי קשה בתקופה הראשונה שלך בברצלונה? המחסום הכי גדול היה בעיקר השפה. היה מאתגר ללמוד שפה חדשה שהיא ספרדית, אבל לגלות שהשפה שיותר משתמשים בה בברצלונה היא קטלנית. אני חשבתי שאני נוסע לספרד, אבל גיליתי שאני מגיע לקטלוניה. אתה יודע, זאת באמת נקודה שהמון ישראלים שעוברים לקטלוניה, הם חוטפים את זה. הם פתאום מגלים את התובנה הזאת, ויש בהם הרבה מאוד כעס על הקטלונים. כי בעצם הם אומרים לעצמם, מה אתם פתאום דוחפים לי פה עוד שפה, עוד תרבות? זאת אומרת, זה נובע מהקושי שלהם להתמודד באמת עם שתי שפות במכה, שזה קושי מאוד גדול, ונוצר פה בעצם העברה של התסכול הזה החוצה, כלפי המציאות שהיא ככה, אי אפשר לשנות את זה. בקטלוניה מדברים גם קטלנית, ולהרבה אנשים זה באמת לא פשוט, פתאום להבין שאי אפשר להתעלם מזה, או שזה מאוד קשה להתעלם מהחלק הזה של המציאות, ולהסתדר אך ורק עם ספרדית כשגרים בקטלוניה. אני מאוד מסכים עם מה שאתה אומר, ואני שותף לחוויה. ועוד דבר מתסכל הוא שאם אתה חי בברצלונה או בקטלוניה,
וללמוד שפה, כולנו יודעים שזה לא דבר קל, יצא לנו בתור ישראלים שחיים בקטלוניה, לדעת לדבר את שתי השפות הכי פחות פופולריות בעולם, שיש להם הכי פחות דוברים, וזה בעצם העברית והקטלנית, שאין שום מקום אחר בעולם שאפשר להשתמש בשפות האלה, חוץ מאשר בישראל או בקטלוניה. אני מבקש בדרום צרפת ובאים הבלררים ובאנדורה גם כן מדברים בקטלנית. אז זה נכון. אז מהבחינה הזו עברית היא המקום הראשון כנראה, וקטלנית במקום השני. עכשיו עוד נקודה, אם כבר מדברים על הבעיות של ללמוד גם קטלנית וגם ספרדית ביחד, שברצלונה היא העיר הכי גרועה ללמוד קטלנית, והעיר הכי גרועה ללמוד ספרדית. מדברים מעורבב, גם קטלנית וגם ספרדית, ויוצא לך איזה בלגן שלם בראש, וקשה לך להבין איפה מתחילה שפה אחת, ואיפה נגמרת השפה השנייה, וזאת הייתה החוויה שלי בהתחלה בברצלונה. גם אני התחלתי לדבר עם מישהו בקטלנית, עם מישהו שמוכר באיזה חנות, וישר חזרו אליי בספרדית, כי קלטו שאני לא מקומי. אבל כשעשיתי הפוך ודיברתי עם מישהו בספרדית, אז דווקא נפלתי על קטלני שהוא רוצה לדבר בקטלנית, והוא החזיר לי שיחה בקטלנית. מצאתי את עצמי כל הזמן בבלגן. עכשיו אני יכול להגיד שאני מאוד שמח שאני מתארח בפודקאסט שלך, כי עד עכשיו חשבתי שאני לבד בתחושה הזו. ועכשיו אני יודע שאני לא היחידי שזה קורה לו. שקורה לו מה? שכל הזמן צריך להבין באיזה שפה לדבר עם מי שמולו. בדיוק. ולהיות מופתע מהמוכר הפקיסטני בסופר, שמדבר קטלנית שוטפת, כן. אבל לא ספרדית. כן. דרך אגב, בת הזוג שלי תמיד ככה צחקה על זה, כי בהתחלה אני ידעתי יותר קטלנית מספרדית, כי אנחנו הגענו לקטלוניה, כשהגענו, אז עברנו לגור בכפר, קודם כל בכפר איפה שבת הזוג שלי נולדה, ופה כמעט כולם מדברים אך ורק קטלנית, אז זה מה ששמעתי, והיה לי כמעט בלתי אפשרי גם ללמוד ולהכניס עוד שפה, את הספרדית, שאותה בכלל לא שמעתי במרחב, לא שמעתי אותה מסביבי, אז התמקדתי כמעט אך ורק בקטלנית. ואז כשעברנו לברצלונה ורציתי להזמין מקום במסעדה, אז ישר נכנסתי לקטלנית. אפילו אם מי שמולי דיבר בספרדית, אני הלכתי מה שנקרא ראש בקיר, והמשכתי עם הקטלנית כשהוא מדבר איתי בספרדית. ובת הזוג שלי תמיד צחקה על זה שאני כמו הקטלנים הלאומניים האלה, הקטלנים המאוד מאוד גאים, שלא משנה כשמדברים איתם בספרדית, הם לא מחליפים את הקטלנית. אז זה לא היה בגלל שהייתה מאוד חשובה לי השפה הקטלנית, אלא כי לא היה לי ביטחון לעבור עכשיו לספרדית. אני מבין. רגע לפני שממשיכים, אני רוצה לבקש מכם משהו קטן. אם אהבתם את הפודקאסט
ואתם מרגישים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אתם מוזמנים לתמוך בי דרך אתר קופי. הלינק שלו נמצא באינפו של הפרק, וגם בדף הפייסבוק שלי. זו דרך פשוטה לתרום לפודקאסט, ולקבל גישה לתכנים מיוחדים שפתוחים רק לתומכים. התרומה היא קטנה, אבל בשבילי היא משמעותית מאוד, ועוזרת לי להמשיך ליצור פרקים איכותיים. ועוד דבר, אם בא לכם לעבוד עוד על העברית שלכם, אפשר גם לקבוע איתי שיעורים פרטיים אונליין. אל תדאגו, לא חייבים ללמוד קשה. אפשר פשוט לדבר עברית וליהנות. אז תזכרו את כל זה, כי עכשיו אנחנו חוזרים לפרק. אני רוצה לדבר על העניין שבעצם לא למדתי לא ספרדית ולא קטלני. את השפה שלי או את כישורי השפה למדתי בעיקר מלדבר עם המקומיים ולהקשיב לשיחות, סרטים ושירים. אז אני חושב שלפודקאסט, למשל, יש המון כוח בללמד אותך שפה. זה באמת מעניין מה שאמרת, כי אני מכיר אותך, ואני יודע שא', הספרדית שלך מצוינת, והקטלנית שלך גם כן מאוד טובה, ביחס למישהו שלא למד את השפה, וגם יש לך מבטא טוב וזרימה טובה בשתי השפות, שזה מרגיש ככה שאתה שולט, אפילו אם זה לא ב100% נכון. אז איך עשית את זה? פשוט מתוך זרימה וחוסר זמן, בעקבות הלימודים, פשוט יצא שאף פעם בעצם לא עשיתי קורס, ואת כל הספרדית שלי בעצם למדתי לדבר עם אנשים, החל מהמוכר בסופר, או המלצרית במסעדה, ולאט לאט אוצר המילים שלי גדל מאוצר מילים מאוד בסיסי, הקשבתי לשירים, ראיתי סרטים שאני מכיר מדובבים לספרדית, וכך למדתי המון ביטויים. אז כן היה לך באיזשהו מקום החלטה מודעת, שכדי ללמוד את השפה בדרך הזאת, זאת אומרת, ככה להקיף את עצמך בספרדית, באמת צריך להתאמץ, כי יכולת לראות גם סדרה בשפה האנגלית, או לשמוע מוזיקה בכל שפה אחרת, אבל במודע בחרת דווקא להקשיב לספרדית. נכון מאוד. ההקשבה הייתה כלי מפתח ללימודי ספרדית שלי. למדתי תוך כדי הקשבה. ואיך עוברים את המחסום של הפחד או הבושה כשצריך לדבר? יש איזה טיפ או איזה משהו ככה שעזר לך? לא לפחד. במקרה הכי גרוע, כשאתה עושה טעות, רוב האנשים מעריכים את העובדה שאתה מתאמץ לדבר בשפה שלהם, ובמקרים הכי חמורים, אתה אומר מילה פשוט לא נכונה, וזה מעלה חיוך או צחוק, או אפילו נושא לשיחה חדשה.
אז פשוט לא לפחד. זה הכל. אבל זה נגיד, זה משהו שהוא טוב בעיקר להתחלה, כשגם אתה וגם אנשים אחרים מתייחסים בסלחנות, זאת אומרת, מקבלים יותר את העובדה שאתה חדש במדינה. אבל עכשיו, כשאתה כבר נמצא 15 שנים פה בקטלוניה, אני מניח שיותר חשוב לך לא לעשות טעויות, ואתה יותר מפחד גם אולי לעשות טעויות, כי מה זה אומר עליי אם אני גר פה ככה וככה שנים, ועדיין יוצא לי לא נכון כשאני מדבר. אני סולח לעצמי כשאני טועה, ואני מזכיר לעצמי שאומנם אני פה 15 שנה, אבל אני עדיין לא מפה, וזה בסדר לא להכיר את כל המילים. גיל, מתי אתה הרגשת שאתה כבר מתחיל לדבר ספרדית טוב? זאת אומרת שהשפה כבר מתחילה לצאת לך באופן חופשי. אז זאת שאלה טובה. אני חושב שזה קרה בערך אחרי השנה הראשונה שלי בספרד. זאת אומרת, לקח לי זמן. וזה קרה בשני אירועים. האירוע הראשון היה שהתעוררתי בבוקר מחלום, וכמו שאומר השיר, חלמתי בספרדית. זאת אומרת, כשהתעוררתי, מה שנשאר לי בראש אחרי החלום, היה איזשהו דיאלוג, שיחה שניהלתי עם מישהו בחלום, אבל השיחה הייתה בספרדית, וזה מאוד הפתיע אותי. כי פעם ראשונה בחיים חלמתי בשפה שהיא לא שפת האם שלי. והאירוע השני היה כשבכיתה, בהפסקה, הרגשתי שהצלחתי להגיד בדיחה. בעברית, אני רגיל לזה יש לי חוש הומור מאוד חד. ובספרדית זה תמיד היה מכשול, ובפעם הראשונה שהצלחתי להצחיק אנשים בספרדית, בכוונה, אז ידעתי שזהו, אני כבר מדבר ספרדית. זה אחד הדברים הכי קשים, אני חושב, לקלוע מבחינת ההומור, כי אני שם לב המון פעמים, שיוצא לי לעשות את זה לא נכון. זאת אומרת, משהו שהיה עובד לי טוב בעברית, איזו הערה צינית או מצחיקה, שאני יודע שאם הייתי אומר אותה לישראלי, זה היה יושב בול במקום. כשאני מתרגם את זה לקטלנית או לספרדית, משהו לא מצליח, והרבה פעמים אני רואה שזה לא נכנס כמו שרציתי. והיום אני כבר נזהר המון לפני שאני נותן או אומר הערות כאלה. כי אני מפחד שזה לא יצא טוב. ואני לא יודע אם אתה מכיר דברים כאלה, אבל זה קורה בדיוק בדברים הקטנים האלה, לי לפחות, בדברים הקטנים האלה, שאני רוצה להכניס איזה הערה שבעברית היא עובדת, ומשהו בתרגום פשוט לא עובד אותו דבר, שאני לפעמים שואל את עצמי, האם זה בגלל שאני לא תרגמתי נכון, או שמבחינת תרבותית זה פשוט לא עובד. בסוף הגעתי למסקנה שהערות כאלה, או שאומרים אותם למישהו שאתה בכלל לא מכיר בסיטואציה שהכל חופשי וזורם, או למישהו שאתה מכיר מצוין, ותמיד אבל אחד על אחד.
כי בסיטואציות שיש עוד אנשים, אתה לא יודע מה יקרה עם זה. איך זה יתפרש? בדיוק, בדיוק. יש המון תסכול באינטראקציות עם אנשים, או אפילו אם אתה יוצא לדייט עם מישהי או מישהו שאתה רוצה להרשים, ואתה אין לך את הדרך להעביר לה או לא, שבשפה שלך אתה ממש מצחיק, או בשפה שלך אתה ממש עמוק. ולרוב זה נכון, לפחות בהתחלה, השיחות נשארות במימד מאוד שטחי. גיל, מהניסיון שלך בתור אחד שהגיע בגיל יחסית מבוגר, זאת אומרת לא ממש צעיר למדינה אחרת, והיה צריך פתאום להתמודד עם שתי שפות בבת אחת, מה אתה יכול להציע למאזינים שלנו שרוצים ללמוד עברית? יש לך איזה טיפים או עצות איך הם יכולים לשפר את השליטה שלהם בשפה? אני חושב שמה שעזר לי בחוויה שלי היה לנסות ולהקיף את עצמי בכמה שיותר אנשים מקומיים. זאת אומרת, לפתח חיי חברה מעבר לחיי עבודה, כי בעבודה לומדים את השפה הטכנית, אבל בחיי החברה לומדים את השפה האמיתית, את איך שבאמת מדברים. אז דרך הקשבה ודרך אינטראקציות עם אנשים, בשבילי זו הייתה הדרך הכי טובה ללמוד את השפה, גם בצורה טכנית, וגם מה שנקרא הסלנג של השפה. ומה אתה מציע לאנשים שלא חיים בישראל, ויודעים קצת עברית, ועדיין רוצים לשפר את השליטה שלהם, או לשמר את הרמה שלהם בעברית? יש משהו שהם יכולים לעשות? אני חושב שכן. אני חושב שבמידה והם יכולים, אז כמובן ללכת ולבקר בארץ ישראל, ולבלות עם אנשים מקומיים, באיזשהו פאב או מסעדה, לראות אולי משחק כדורגל, ופשוט לנסות ולהתחיל שיחה. ישראלים אוהבים לדבר. ובמידה והם לא יכולים להגיע לארץ ישראל, אז אני חושב שלהקשיב לחדשות, או פודקאסט, או כל נושא שמעניין אותם, יעזור להם לתרגל את השפה, ולהרחיב את אוצר המילים. אני שם לב שאתה נותן המון דגש, זאת אומרת המון חשיבות, לשמיעה ולתרגול הפרקטי. אתה לא דיברת בכלל על תרגילים, על גרמטיקה. יש לזה סיבה? אולי זו בגלל שזו הייתה החוויה שלי, ובגלל שבסוף הצורה שהם מלמדים והצורה שמדברים הם לא תמיד אותו דבר. כמו המון אנשים שרוצים ללמוד שפה, בהתחלה כשהגעתי לספרד השתמשתי בדואלינגו, באפליקציה ללימוד שפות, אבל הדוגמאות למשפטים שלמדתי היו כמו החתול רוצה לקרוא למלצר, שאלה דוגמאות שהן לא באמת קיימות בעולם, ולכן מהר מאוד זנחתי או הפסקתי בעצם להשתמש בכלי הזה, ועברתי לכלי של
האינטראקציות עם אנשים אחרים. מעולה, מעולה. אז גיל, קודם כל, המון תודה על השיחה המרתקת הזאת. זאת אומרת, המאוד מעניינת שהייתה לי איתך. וכמו שככה דיברנו, יש מצב טוב שננהל עוד שיחות כאלה, ונדבר על נושאים אחרים, כי כבר מצאנו לא מעט דברים שיכולים לשמש לנו לפרקים נוספים. אז אתה תסכים? בוודאי. אני רוצה להגיד לך תודה. שמחתי להשתתף בפודקאסט, וכמובן נהניתי מאוד מהשיחה, ולשתף אותך ואת המאזינים בחוויה שלי, ואני אשמח להתארח גם בהמשך. תשמעו משהו מעניין. פחות מ0.5% מהאנשים ששומעים את הפודקאסט דואגים לדרג אותו בספוטיפיי. אז אם אתם אוהבים את התכנים שאני מעלה כאן, אשמח מאוד שאיך שהפרק נגמר, תקדישו שנייה אחת כדי להיכנס לאזור של הכוכבים שנמצא בראש העמוד ולתת שם ביקורת. זה יעזור מאוד לקדם את הפודקאסט ולהגיע לעוד אנשים. אז יאללה, זה הכל להפעם. שיהיה לכם אחלה של יום, ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.